במדינת ישראל עקב מחלות שנגרמות במקום העבודה. מחר צפוי להיות כנס ייחודי שנועד לעורר מודעות לנושא החשוב הזה. מצטרף אלינו ארז מימון, לשעבר ראש מנהל הבטיחות במשרד העבודה. שלום לך. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אז באמת בתום חופשת החנוכה, הילדים חוזרים לבתי הספר הגנים, אנחנו יודעים על הרבה מורות, הרבה אחיות שמתמודדות עם קשיים בעבודה, גם תחלואה שקורית במקומות עבודה אחרים. מה אתה יכול להגיד על כך? קודם כל מדובר בתחלואה אחרת, תחלואה שבאמת באמת יש לנו יכולת טובה ונכונה לשלוט בה, אם רק נמצאת. אז מה זה בכלל מחלת מקצוע? מחלת מקצוע זה למעשה מחלה שמקבעה בקבוע של העובד, בגלל אופי העסקתו. אם לדוגמה הוא עובד באזור של קרינה, קרינה מייננת או קרינה לא מייננת, באזור של אבק, באזור של חומרים מסוכנים, הוא למעשה נחשף עם השנים לחומרי גורמי סיכון שונים שגורמים לאחר מספר שנים להתפתחותה של המחלה. כן. חשוב להבין שלמעשה כולנו חשופים למחלות מקצוע. אם תרצו, זה אותו חקלאי שחשוף לחומרי הדברה. אם תרצו, זה אותו רופא שחשוף לחומרים, חומרי הרדמה, חומרים ביולוגיים, מערכות קורנות, פועל בניין שחשוף לאבק סיליקה וכן הלאה וכן הלאה. זה למעשה עולם של מחלות שלמעשה כולנו חשופים פה, גם הפקידה במשרד, כן. שכל היום עובדת עם גב כפות, יכולה לחלות במחלות של שלד שריר. כן, וצריך להגיד שבניגוד לפציעות, שאתה ישר מבין מה קרה פה, זה מדובר בנזק מצטבר, ואני תוהה עד כמה העובדים במשק מודעים לסכנות שמרחפות מעליהם, ועד כמה הם יודעים אחר כך לתבוע את הזכויות שלהם בנוגע לאותם מחלות שפוגעות בהם. אז אני חושב שהבעיה שאת נוגעת בה היא נכונה, אבל היא יותר מורכבת. קודם כל, בוא נתחיל מזה, האם אנחנו כמדינה, האם אנחנו מנהלים את האירוע הזה. ופה אני חושב שאנחנו מנהלים אותו בצורה לא מספקת, וזה בלשון המעטה. כשאת מדברת על העובד עצמו, שבסופו של יום, נפגעת, צודקת, בסופו של יום העובד נפגע ובא לידי ביטוי בגוף שלו, שנים לפעמים אחרי שהוא התחיל לעבוד. הוא לא תמיד מקשר, או בדרך כלל הוא לא מקשר את המחלה שלו למקצוע. כן. הוא לא יכול לבוא לדבור. אבל גם אם הוא, נגיד, עליו קישר את המחלה למקצוע, הוא צריך לעבור עכשיו ויה דולורוזה. כן. יקיב לו במחלה הזו, ולכן רוב האנשים שחולים למעשה לא מגישים תביעות, ואנחנו לא רואים את זה, של ביטוח לאומי, וכדומה. אנחנו פשוט חייבים עוד רגע לסיים. סליחה שאני קוטע אותך, אז בואו רגע נגיד לצופים שלנו מה הם צריכים לדעת כדי להימנע ממחלות כאלה ואחרות, והאם יש איזשהו מידע באתרים או ברשויות השונות שיכול לאפשר לאותם אנשים להיעזר בגורמים כאלה ואחרים על מנת באמת למזער נזקים בשל תעסוקה, בשל תעסוקה כזאת ואחרת שמובילה למחלות תעסוקתיות. אז קודם כל, הכנס שאנחנו מרימים ביחד עם קו העובד מחר, הוא בדיוק זה התכלית שלו. אוקיי. צריך ללכת ולהגביר את התודעה, פעם אחת של הרגולטורים לתחום הזה, ופעם שנייה של העובדים ושל המעסיקים לתחום הזה, שיבינו שיש את התחלואה הזו והם חשופים לה. כיום אנחנו חסרים במידע, חסרים בהבנה, וזה כן. בדיוק התכלית של אותו אירוע שאנחנו מקווים להרים מחר. אוקיי, טוב, אז נקווה שנשמע מכם בשורות טובות. תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה רבה, רק בריאות. כן, ואנחנו יוצאים.